וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תחטא, ומעלה מעל באדוני, וכי חש באמיתו, בפיקדון, ותשומת ידו, וגזל, ואשק את אמיתו, ומצא אבדה, וכי חש בה, ונשבע על שקר, על אחת מכל אשר יעשה האדם לחטו והנה, והיה כי יחטא ואשם והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק, או את הפיקדון אשר הופקד איתו, ואת האבדה אשר מצא.